החיים, אתה הבריאה, אתה השנים, אתה אהבה חסרת הפנים, אתה בשנאה ובאין הממשיות, אתה בקנאה ובחוסר ודאות, באפסות ההיות, ריקנות הימים. להיות יהודי בעיניי זה להיות בן אדם. אנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, לעולם יהא אדם ירא שמיים. אמרו חכמים, קודם כל צריך להיות בן אדם. אני לא מפחד ממך, כל כך רוצה לפגוש אותך, אין לי שום ספק בך, אתה בי ואני בך, רק אל תיתן לי לשכוח, אלוהים. אני לא מפחד ממך, כל כך רוצה לפגוש אותך. העובדה שאני יהודי היא הדבר המשמעותי ביותר בזהות העצמית שלי. תן לי לשכוח באבק הדרכים, בפרוץ הסערה, בנפול השמיים, בשתיקה הגדולה, באותם געגועים לאיזו ארץ רחוקה, אני רואה אותך מאחורי האין סוף ומעבר לפינה, בקיום בר חלוף שרובו המתנה, במכת האגרוף של אובדן האמונה, בסוף הפחד מלמות ומהטעות הבאה, בנטייה להתמכרות ובבדידות שבשגרה, בהזדמנות הקרובה, באפשרות להמראה, אני מכיר אותך אלוהים. אני לא מפחד ממך, כל כך רוצה לפגוש אותך, שום ספק בך, אתה... יהדות בעיניי זה המון דברים, אבל בעיקר זה הקשר שלי לכל מה שקרה. יהודי הוא מי שנולד יהודי. אני לא יודעת לענות על זה. דת. יהדות בעיניי זה סוג של אמונה. אמא ואבא, סבא וסבתא, סבא וסבתא רבא וכך הלאה. במשך 3,000 שנה, כאילו אני רואה מאחורי טור ארוך של אנשים ששמר את המסורת של העם היהודי. בשבילי היהדות היא הערכים המשפחתיים, ואנחנו מאוד אוהבים להיפגש בחגים. תמיד אומרים חבל שלא נולדנו עם ספר חוקים או עם מדריך לחיים. ובעצם אני חושבת שביהדות הצלחנו ליצור ספר כזה. יהודי זה איש שחי בישראל, ויש לנו חגים משלנו וחגים של העולם. יהודי זה מישהו שהוא גר בארץ ישראל, כאילו בארץ שלנו, לא בארצות אחרות. יהודי זה מישהו שהוא גם מתפלל לאלוהים. בבית של ההורים שלי לא היה בכלל נגיעה ליהדות, אפילו להפך. דווקא עכשיו, אחרי שהתחתנתי, אני יותר, אני לא יכולה להגיד מתקרבת לדת, כי ממש לא, אבל אני יותר שמה לב לדברים, נגיד בחנוכה מדליקים נרות, ובפסח לא מכניסים פיתות הביתה. במשפחה שלנו החגים מאוד חשובים, וכל חג אנחנו משתדלים לקיים את כל המנהגים. במשפחה שלנו יום כיפור הוא כמו כל יום רגיל, אנחנו לא צמים או משהו כזה. ביום כיפור במשפחה שלי כולם צמים. השעה יש לי בת מצווה וגם אני אתחיל לצום. הולכים לבית הכנסת ביום הכיפורים, אנחנו מדליקים כל יום שישי נרות שבת, אנחנו חוגגים את כל החגים, ארוחות חג, משפחתיות. המשפחתיות זה משהו מאוד מהותי במסורת אצלנו. בערב יום שישי אז אנחנו יושבים בשולחן ואמא שלנו שמה עליה מטפחת ואני ובן תמיד טיפה על ראש ואבא שלנו גם, והוא מקריא את הקידוש. אנחנו לא ממש שומרים על המנהגים היהודיים, אנחנו לא ממש אוכלים כשר או משהו כזה, אבל בלב אני מרגיש יהודי. אנחנו מתחילים לבנות את הסוכה כשנגמר יום כיפור. אנחנו בונים את הסוכה, מקשטים את הסוכה, חברים ישנים אצלנו בסוכה, אנחנו אוכלים בסוכה, אנחנו עושים הרבה דברים בסוכה. יום שישי אני מברך על החלה. בחנוכה אני מדליק נרות, אבל מה שאני הכי אוהב בחנוכה זה דמי חנוכה. אצלנו בל"ג בעומר כל הכיתה אוספת קרשים ואנחנו עושים מדורה עד הבוקר. שנה הבאה אני חוגגת בת מצווה. זה עוד משהו שמחבר אותי ליהדות. אני נורא מתרגשת בגלל שאני הופכת מילדה לנערה. שאין שום דבר רע בכלל בלהעביר כאילו מסורת. אני בעיקר מעבירה מסורות חילוניות
שקשורות לחגים, כמו הדלקת נרות בחנוכיה, כמו הדלקת נרות שבת. אסלחנה אנא אדוני, אסלחנה, אסלחנו אדוני אלוהינו, אסלח מזלנו, אסלח לימודינו, אסלח עסקינו, אסלח חיילינו, אסלח בנינו, אסלח בנותינו, אסלח נכדינו, אסלח חתנינו, אמן. אסלח נינינו, אסלח ולאחרים החמי, אסלחה בכל מעשה ידינו. מה שאני משתדלת מאוד להעביר, אני מדליקה נרות שבת, אני שמה ביום כיפור ואני מדברת איתם על זה, אנחנו חוגגים את כל החגים, בונים סוכה, זה מאוד חשוב בעיניי. חשוב לי שתהיה להם את זכות הבחירה בסופו של דבר לעשות את מה שהם רואים לנכון. פסגת הר הצופים, שלום לך ירושלים, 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 אני לא יזוז מפה, ירושלים, ירושלים, יבוא המשיח, יבוא